קרה? לני! מה השעה? לני, לני, אתה זוכר שקבענו להיפגש היום, נכון? כן, כן, בטח, אני כבר מגיע. אוי, נו. כן, כן, הכל בסדר, אל תדאגי. אני מגיע תוך כמה שניות. אבל יש לי בעיה. מה הבעיה, לני? אני פשוט לא מוצא את המחוק של השניות. או, מצאתי. אני כבר מגיע. ילדים, מישהו ראה את לני השעון? הוא פה? איפה הוא פה? הנה לני. לני השעון, שעון ראשון. לני, שלום. יש פה מישהו שרוצה לבוא אליו? בואו נראה, בואו, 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 תבואו עם הבנות. מהר, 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 את רוצה לתת לך חיבוק? חיבוק, חיבוק. לני, עכשיו בואו ניתן כיפים לכולם, בואו אליי, אליי, אליי. כיפים לכל הילדים. חזר! לעזוז בבקשה שרומי תעבור. בוא רומי, אבא רוצה. היא לא רוצה, היא לא רוצה.